שלום לכולם, אני מקווה שאתם רואים ושומעים אותנו. אנחנו נמצאים במושב קדרון בפרדס יפהפה של קלמנטינות. תכף אנחנו נראה קצת יותר מי נמצא, מה אנחנו עושים פה. אז אתם מצטרפים עוד פעם לשידור שלנו פה במחזקים את החקלאים. יש לנו קישור הרשמה של הצטרפות שתוכלו לראות מצורף לשידור, ובואו נראה טיפה מה העבודה שלנו היום. אז כמו שאמרנו, אנחנו היום בקדרון בפרדס של קלמנטינות, ותראו מי נמצא איתנו כאן. שלום לטל. היי, מה נשמע? חזרתם אלינו. אתם יודעים, אנחנו באמצע פרדס, קצת בעיה של קליטה יש לנו כאן. בואו נחזור חזרה לטל. טל, מה קורה? וואלה, סבבה לגמרי. הצלחנו לחזור אלייך שוב, למרות הכל. כן. בואי תספרי לנו קצת מה אנחנו עושים כאן. קודם כל, אנחנו מחבקים את החקלאים. אני חושבת, הבעיה היא כזו שהיא, אני אגיד לך דברי, אתה שם טבעונית בתוך פרדס, ומועצת ראש הממשלה לענייני בעלי חיים, אני לא יודעת איזה הסברה, אני צריכה לעשות קודם. וואי, אני חושב... זה ממש קשה, ואתה יודע, המזון מן הצומח, בכל מקרה. קודם כל, אני רוצה להגיד לכם תודה. זה מיזם מהמם וחשוב מאין כמותו. אנחנו עוזרים בתכלס לאנשים שתקועים כרגע עם מטעים ושדות, ואין להם עובדים, אין מי שיבוא ויעבוד, ואנחנו צריכים לדאוג לתזונה הבריאה והמיטיבה הזו. ולכן אני קוראת לכולם לצאת בימים אלו, להתנדב, זה מחבר כל כך, זה נותן אנרגיות טובות, אתה מרגיש שאתה עושה משהו סבבה עבור מישהו אחר, ובתכלס זה חוזר אלינו. מדהים. אז תודה רבה. ומה כאן? בואי תראה לנו קצת. יצא לך לכתוב טיפה קלמנטינות? כן. מה שיש פה בסל, בצד, זה דברים שאת כתבת? חכה. בואו נראה לחברים כאן. יאללה, בואו נה, תראו איזה קלמנטינה, חברים. זה טעים גם? יצא לך לטעום? קודם כל הן מעולות. מדהים. וחבל על הזמן, ההבדל של בין לאכול מה שנקרא מהעץ לבין לאכול מהסופר, יש הבדל גדול, וזה מדהים. אבל אני רוצה להגיד עוד דבר אחד, והוא מאוד מאוד חשוב. כן. התזונה המיטיבה ביותר עם גוף האדם זה תזונה מן הצומח. אנחנו רואים שהמגפות שהגיעו לעולם, לאנושות, מגיעות 3 מתוך 4 מאכילה של בעלי חיים. תחוסו עליהם, תחוסו עלינו, תחוסו על איכות הסביבה, זה הזיהום הסביבתי הכי נרחב, ותאכלו פירות וירקות. שמעתם, חברים, טל גלבוע, יועצת ראש הממשלה לענייני בעלי חיים. ואנחנו נמשיך הלאה. כן, טל. גם בימים אלו, עם ההתנדבות, ולכן אני אומרת, כל אחד יכול לצאת מהבית ל3 שעות, לעזור ולחזור. אני עובדת כל הזמן. הסיפור הזה של בעלי חיים, חתולים, כלבים, הסגרים רשותיים, עבודה בלתי פוסקת, אנשים שצריכים לחזור מחול עם בעלי החיים שלהם, באמת יש המון מקרי חירום. אתם מוזמנים להמשיך לפנות אליי, לכתוב את המייל שלי, tal.strudel@liquid.org.il. אני פשוט פנויה, כי 24 שעות ביממה, אם אני לא רואה פה, אז אני רואה פה, ואם לא זה... בקיצור, ועוד דבר אחד. כן. קרה נס, ולא רק בישראל, ראיתי עכשיו כתבה גם מארצות הברית. ההסגרים והכלביות באמת, באמת, הכי מרוקנים שהם היו אי פעם. אנשים באו ואימצו כלבים, וזה מהמם. מאוד מאוד חשוב, וכולנו חרדים על היום שאחרי. אין לכם מה לדאוג. גם כלב שנשאר לבד בבית, אתם לא צריכים לרחם עליו, כי כולם הולכים לעבודה ולבית ספר, מה שנקרא בעזרת השם שכבר יקרה, אלא טוב לו להיות בבית, גם הלבד זה סבבה, כמו לנו, והכי טוב זה ממש בתוך משפחה, ולא להחזיר אותם לכלובים, לא לזרוק אותם, לשמור עליהם, וזהו. נהדר, אז תודה רבה. טבעונית חוברת זו אני. מדהים, חברים, הכל אבל נורא נורא חשוב באמת, גם לבוא להתנדב, גם לאמץ, גם כלבים, וגם לא להשיב אותם אחרי זה. אבל אנחנו נמשיך כרגע פה בהתנדבות החקלאית שלנו, ובואו נמשיך ונראה את הפעילים שלנו כאן. שלום ליערה, אהלן, בסדר גמור. וואו, אנחנו רואים פה, ממשיכים כאן ממש עם החקלאות. חבר'ה, אתם רואים אותנו שוב פעם, אנחנו עוד פעם מתנצלים על הקושי שלנו בקליטה, אנחנו באמצע פרדס בקדרון למי שמצטרף אלינו עכשיו. התחלנו לדבר קודם עם יערה. מה עניינים? אהלן, בואי תספרי לנו עוד פעם מה אנחנו עושים כאן ואיך הגעת אלינו. אני רוצה להגיד כל הכבוד, אם תרצו, על היוזמה הנפלאה הזאת. בעצם החקלאים שעכשיו נשארו בלי ידיים עובדות, ויש אישור לדבר הזה שאנשים יבואו להתנדב, ואני מזמינה את כולם. מגוון העבודות, אם זה זריעה ואם זה קטיף,
כל דבר שאפשר לסייע בתקופה הזו, זה מבורך. ואני שמחה להיות פה, אנחנו ככה כותפות את את הפירות הטובים וגם את הלא טובים, כדי לחדש את העץ, שיהיה צמיחה מחודשת. וזו הרגשה מצוינת בתקופה הזו של הקורונה. במקום לטפס על הקירות בבית, יוצאים, רואים את הפריחה, רואים את את כל הירוק במדינת ישראל, הבאמת יפה שלנו, וגם עוזרים לאנשים שצריכים. אז באמת, מזמינה את כולם, בואו להתנדב. נהדר חברים, אז תודה קודם כל יערה, גלי ישראל, ערוץ 20, תודה, תודה. תודה לכם. אנחנו ממשיכים כאן, חבר'ה, אמרנו עוד פעם, למי שעוד פעם מצטרף, אנחנו מקווים שלא יהיו לכם עוד פעם, שלא יהיו לנו עוד פעם תקלות של חיבור לאינטרנט, אבל אנחנו ננסה, אנחנו נמשיך. אז אמרנו עוד פעם, אנחנו בקדרון, ואנחנו נגיד בהזדמנות הזאת, עד שנגיע לחבר'ה הבאים כאן, שיש לנו בסופו של דבר מקום להרשמה למתנדבים, שאתם יכולים בהחלט לרשם בו בקישור שמצורף לשידור לייב, ואתם יכולים בעצם להתנדב כאן ולהגיע אלינו להתנדבויות חקלאיות שונות ומשונות בכל רחבי הארץ, מחזקים את החקלאים, חברים. בואו אלינו ותצטרפו. אז אנחנו ממשיכים כאן עכשיו אל נתנאל. נתנאל, תגיד שלום לחברים. מה נשמע, מה קורה? הלאה, נתנאל הוא פעיל יקר שלנו בתא, אם תרצו, בתל אביב. נתנאל, מתי הגעת לכאן? אני הגעתי לפה ברבע לתשע, פגשתי את משה, והוא הספיק לי פה מה לעשות, ועד עכשיו עובדים. ומה פחות או יותר העבודה עוד פעם? אנחנו מורידים את כל הקלמנטינות שנשארו מהקטיף כדי לשחרר את העצים, וגם פותחים להם את הענפים מבפנים, כל הענפי מים החדשים שגדלים, מורידים אותם וככה פותחים את העץ. נהדר, נהדר, נהדר. יפה. אז מה אתה אומר בעצם? יצא לך לטעום כמה קלמנטינות טעימות? קלמנטינות מעולות, ובעיקר כיף לראות פה את החקלאים, את משה שהוא שירת איזה 30 שנה בצבא, בעיקר כיף לראות את ליאב חמוד שזרוק פה קלמנטינות. כן. הוא שירת 30 שנה בחיל האוויר, וכיף לעזור לאנשים האלה שתרמו לנו. ליאב, תגיד שלום. באהבה. יש עוד... תגיד שלום לכלל. דבר חשוב, משה אחרי ניתוח, הוא צריך עזרה. נכון. ממש ככה. הוא קרא לו נס רפואי, והוא הולך שוב, אבל באמת, מדובר בן אדם מאוד מאוד מבוגר, שנתן שנים עבור המדינה, וזה הזמן להחזיר לו, בדיוק עכשיו. נהדר, נהדר. אז באמת, חברים, אתם שומעים פה הרבה מאוד דברים, אנחנו אמרנו לכם, יש חקלאים שבאמת יחסית במצוקה וזקוקים לעזרה ולסיוע, ואנחנו בתנועת אם תרצו, מזמינים אתכם לבוא ולהצטרף אלינו, לקבוצות ההתנדבות החקלאית שלנו. רק ניתן קצת קרדיט ונגיד שאנחנו מגיעים אל החקלאים דרך אפליקציית סנדו, אפליקציית סנדו שבעצם מאפשרת לנו לתאם דרישות של חקלאים, בסדר, דרישות של חקלאים שזקוקים לעזרה. הנה אתם יכולים לראות כאן, שוב, אני לא יודע אם רואים, אתם יכולים לראות כאן עוד פעם את הקלמנטינות הנהדרות שכותבים כאן. חברים, אפשר גם לקחת קצת דברים הביתה אם בא לכם, אולי לקחת איזה ירק או פרי. זה הכל פחות או יותר להיום. אנחנו היינו בבוקר, לא שידרנו משם לייב, אבל היינו בבוקר גם במושב עין ורד ליד נתניה. עכשיו אנחנו כאמור בקדרון ליד גדרה, ואנחנו עושים את ההתנדבות האלה בכל מקום בארץ. אתם מוזמנים להצטרף אלינו, אנחנו מאחלים לכם המשך חג שמח. תצטרפו אלינו, אשטג מחזקים את החקלאים.